שפן בגן, כתבה ריקי זקן. כובע מצחיק עם אוזניים של שפן, בחולי לבוש לבן, ומה אוכל היום בגן? גבר גבר, גבר גבר, גבר לשפן שבא היום לגן. אף אדום קטן, ראו, היום אני שפן, כולי לבוש לבן, ומה הריח היום בגן? גבר גבר, גבר גבר, גבר לשפן שבא היום לגן. עיניי הקטנות, גבר מרצות, גבר כתום, רק גבר כל היום. גבר גבר, גבר גבר, גבר לשפן שבא היום לגן.